שלום חברים, אתם בערוץ משקיע לחיים, והם אני רוצה לעשות איזה פעולה שבדרך כלל אני לא עושה עם הציוד שלי, אבל אני חייב. אתם זוכרים את הצינור הגמיש שלי שהזמנתי בדיסטילרוס, שהוא הגיע ברמת ריתוך מאוד מאוד לא טובה, בוא נגיד בלשון המעטה מה שנקרא. בואו אני אנסה להראות לכם, הנה אור, תראו, בפנים פשוט זוועה מבחינת הריתוך, הכל הולך אצלי חלודה. פרסמתי את השאלה הזאת בקבוצה של חבר'ה שמתעסקים בריתוך דווקא במיוחד, והם ענו שאני חייב להעביר את זה פסיבציה, זה אומר פשוט טיפול בחומצה, בתפר של התפר הלא מוצלח של הריתוך. או לחלופין, אם אין לי את החומצה, יש לי אותה כרגע, אני חושב שיש קרובי משפחה מתעסקים בנושא, אבל אמרו שאם אין לי את החומצה אני יכול להשתמש במלח לימון, ובאמת זה עזר לי קצת. זאת אומרת, אני כמו בטיפול בנחושת מכין מים עם מלח לימון, שזה גם חומצי, ושם לשם את החלק ההוא, ובאמת נהיה יותר קל ונקי. אבל מצד שני, אחרי כמה שימושים פשוט שוב פעם הולכת חלודה וצבע לא יפה. אז עכשיו אני הולך להשתמש בזה, בעצם לעשות את הפעולה הזאת ולגמור את העניין הזה לגמרי, אני מקווה לצמיתות, זאת אומרת לטפל בתפרים של הריתוך ולעשות אותם יותר נקיים ויותר יפים. בעצם מה שעושים את זה באמת אחרי ריתוך, שיש מקומות במיוחד שאי אפשר להגיע לשם, משתמשים במפעלים ובכל החברות שמתעסקות בריתוך של הנושא, הם לוקחים את החומצה הזאת, פשוט מעבירים, שמים על המקום הנדרש ומחכים איזה 15 דקות, אחרי זה שטיפה, בדיוק הבאתי מים, זה לא סודה, ואז אמור להיות יותר טוב. אנחנו נבדוק את זה. סבבה, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לי פה מברשת מכחול, שאני הולך עכשיו לשים, לקחת את העין, תראו איך זה נראה. זה בדיוק החומצה. בואו נעשה שנייה, ככה רואים, נכון? זה מין כחלת, משהו ירק רק כזה. זה החומצה. עם מכל הזה אני עכשיו לוקח, כמובן, כפפות, תשים משהו מתחת, כי זה יכול פשוט לאכול את כל החומר. אני כרגע, בואו נראה. עושה קצת פוקוס. כן. הנה. זה המכל, ומה שאני הולך לעשות, זה פשוט לעבור פה על כל המקומות האלה. וזה החומצה, והיא אוכלת את השחור. ואמור להיות וגם את החלודה, ואמור להיות יותר נקי ויפה. ואחרי זה אני פשוט, כמו שאמרנו, שוטף את זה עם המים, מחכה פה 15 דקות, וכך אני עושה את כל המעגל ההוא, וגם מצד שני, ששם גם מצב, אוי אוי אוי. אוקיי, זהו, זה בעצם הכל. כן, אני אמשיך. הנה, כרגע סיימתי את כל הצדדים בצד אחד. נבדוק איך זה יהיה, כבר רואים שממש זה כל השחור הלך, ממש עכשיו רואים את זה יותר טוב, כל הצדדים, החומצה עובדת, נשאיר את זה ל-15 דקות, ואז אני אעשה גם את הצד שני אחרי שנשטוף עם המים. והנה הגענו לשלב האחרון, אחרי שזה היה 15 דקות, בוא נראה מה אנחנו רואים, הנה זה המצב. שני הצדדים, אוקיי, עברתי כמה שזה עשה, גם בצד השני. כרגע הכל עם החומצה, במיוחד עושים איזה ג'לי, כדי שזה לא יתפזר יותר מדי, לא יטפטף יותר מדי, נוח לעבוד עם זה. זה ממש חומצה מקצועית בדיוק למטרות האלו. אוקיי, אז מה שאני עושה כרגע, פשוט שופך את המים ושוטף את זה ככה ממש עם המים. קשה לי עם יד אחד, אבל אתם הבנתם. ולסיכום חברים, הנה תראו מה יצא, שימו לב, הנה תראו, אתם רואים פה שחור, ופה החלק היותר בהיר, זה בדיוק החומצה שאכלה את הנירוסטה עם כל הציפוי שלה בעצם, כל השחור שהיה מהריתוך, וכרגע
כרגע זה נראה יותר טוב. כן, בסדר גמור, אני חושב, עשה את שלו. אי אפשר כמובן להגיע לפרפקט לגמרי, שיהיה מעולה. זה פשוט מקומות שקשה גם להגיע כדי לשייך את זה ולעשות את זה טוב, אבל בסך הכל זה בפנים, העיקר שיעבוד, אותי לא מעניין כרגע. אני חושב את הכסף שלו זה בוודאי היה שווה, הנה יש שם קצת שחורים, אבל זה לא כל כך מעניין. גם צד שני יצא פחות, טוב טיפה, אבל גם נחמד, הנה תראו, דווקא בסדר. הנה אתם רואים את הפס הלבן? הנה בדיוק הוא פה. הנה עכשיו אני אעשה פוקוס. כן, זה המצב. זהו, אפשר לסיים, תודה רבה, תירשמו לערוץ משקיע לחיים בפייסבוק, משקיע לחיים ביוטיוב, כמו שאתם רואים, וקבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי. תודה, ולהתראות, מקווה שלא תגיעו למצבים כאלה. ביי ביי.